יום עצמו שמח לכולם, מקווה שבאמת אנשים נהנים עם המשפחה והחברים, מאוד חשוב. חייב להגיד אבל, שיום הזיכרון של אתמול, מאוד טילטל אותי. לפחות איפה שאני הייתי. אתמול באחד מבתי העלמין, הופיע חבר הכנסת איתמר בן גביר. זה פרט חשוב להמשך הסיפור. עכשיו כמשקיף מהצד, ראיתי הרבה מאוד אנשים, שפשוט התאספו מסביב לבית העלמין. עוד לפני שהוא התחיל לדבר, וכשהוא התחיל לדבר, ראיתי שאנשים שגדולים ממני בשלושים שנה, התחילו להתיז מים, לקלל, לצעוק, מה הם לא עשו, ומה שהם כן עשו זה לשים קצוץ על המשפחות השכולות האלה, שבשבילם זה יום מיוחד. באו לבקר את בן או בת המשפחה שלהם, שנלחמו למען המדינה הזאתי, למען האדמה הזאתי, ומתו בשבילה. לפתע ראיתי את ההתנהגות הזאתי, שהייתה כל כך מגעילה, ביום שאמור כל כך לגבש את העם שלנו, אבל אותו יום, אתמול, הראה לי, עד כמה מדינה שלנו מפולגת לגמרי. אנחנו שמים את עצמנו במקום הראשון, ולא את המדינה והערכים שלה והמסורת שלה. ושוב, אני אחזור לנקודה הזאתי, שגם אם אותו חבר הכנסת יתמר בן גביר, הוא מתסיס, מה עם הבעיה של אותם אנשים מלהחזיק את היצרים שלהם, או את התסכול שלהם לעזאזל, ולהתאפק במילה אחת, ולכבד את המעמד? כי הרי איפוק, איפוק בהגדרה שלו, מראה על בגרות. בגרות מסמלת באמת את העובדה הזאתי שאתה יכול לשלוט על עצמך ועל הבחירות שלך. ועוד אנשים מדברים על זה. אנחנו מדברים על בחירות. אנשים מדברים על זה שהדור הצעיר שלנו, הדור הצעיר שלי, הוא דור מגעיל והוא חסר איפוק וחסר שליטה. אבל בואו אני אגיד לכם משהו. עובדה כזאתי, בני אדם לומדים מלחכות אנשים אחרים, אוקיי? אז בוא נגיד ככה, אם אותם אנשים מבוגרים היו נותנים דוגמה יותר טובה לאנשים הצעירים האלה, אולי, אבל אולי, תחשבו על זה, הם לא מתנהגים בצורה חסרת איפוק הזאתי, והחסרת ערכים הזאתי. סיימתי פה.